שלנו, של המתיישבים, לחופש לחיות. אני קורא לשר גלן, אני קורא לראש הממשלה, זה הזמן למבצע צבאי ביהודה ושומרון. תודה. זה קורה במשרד. זה הדברים חבר'ה, כולם נזוז רגע. כולם נזוז רגע. כל הכבוד, תודה אחי. כסף, זה עבודה שלך. דואגים להכל. עוד שנייה אני רק אשים פה את הפצצל חדש ותצלמו. תבוא מחר למשמרת ב' אני אשים לך פרס. למה? שיבוא, שיתנדב איתי. איראן! איראן! כן. ואז הם פשוט פותחים בירי, פותחים גם מסע הרג, מסע רצח, הם יורים לעבר הפומוסייה, ואתם יכולים לראות כאן מאחורי זום מצליהו, שם הם רוצחים שלושה ישראלים, ואז הם משוחים בתוך תחנת הדלק עצמה, שם הם יורים לעבר הנהגים הישראלים, ורוצחים ישראלי חצה, כך שאנחנו מדברים על ארבעה נרצחים. לא, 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 לא,
יש, בבקשה. גבר, זה מהזירה. זה מהזירה, תחום לפה. הם צועקים עלינו בהם צועקים. לא יש הצועקים, זה זירה, זה הפסטה. אתה מצלם אותו טיל. הם גם יכולים להתחשב בך בשנייה לזו. שלומו. גבר. למחר אני צריך לשאול את אשתי, כי יכול להיות שהיא סגרה. יש לך את הטלפון של אשתי, תשאלי אותה אם היא סגרה מחר בערב, כי אני פשוט פה בפיגוע. אז זה בהתחלה זה, כן, תשאלי אותה. כן. חברים, אתם מוכנים? אני שולח אותך גם וגם. חברים, קוראים לו איתי יעקב. מי שיבוא לדבר זה איתי יעקב, הוא בא למסעדה כאן. איתי יעקב. אנחנו נעשה את זה בלי שאלות, הוא יספר לכם. איתי לא היה בזירה, הוא קיבל עדכון. בוא תתקרב אליהם, בבקשה. מה? תהיו איך שהם רוצים. חברים, אנחנו לא נפנה לאיתי שאלות. איתי לא היה כאן בזמן האירוע. איתי לא היה כאן בזמן האירוע. הוא בא למקום, הוא יספר מנקודת המבט שלו. כן, אני שומע אותך. איתי יעקב בא למסעדה במקום. איתי יעקב בא למסעדה, אפשר לעבור אליו? דפנה, אפשר לעבור אליו? שלום לכל עם ישראל. עברנו היום יום קשה מאוד, אבל היום הזה לא יוריד לנו את הראש. אנחנו תמיד עם הפנים קדימה, שומרים פה. יש פה עסק מצליח שנותן המון חיים למקום, להתיישבות, מוסיף קומה. אנשים ברברים, פושעים, מנסים לשבור אותנו, אנחנו לא נשבר. ההתיישבות תגדל, תצמח. אנחנו מצפים באופן חד משמעי מכל הנוגעים בדבר
להבין שאנחנו עומדים מול אויב, ואויב צריך להשמיד, זה חד משמעי. אנחנו נמשיך להוסיף חיים, לבנות פה, ובעזרת השם מקווה שנעשה, נבנה פה, המקום יגדל, יתפתח, ובמקום שגדרו חיים, אנחנו נוסיף המון המון חיים. תודה רבה. אתה יכול... תענה לו, הם מעבירים אותך. אוקיי, סבבה. מה, אתם איתי? הם מעבירים אותך אליי. כן, אנחנו שומעים את הדברים של בעל החורכייה, איתי יעקב, לא היה כאן בזמן הפיגוע, אבל אנחנו שומעים את הדרישה החד משמעית כאן מהתושבים לצאת למבצע צבאי ביהודה ושומרון. אנחנו יודעים שהמבצע שנמצא על הפרק נוגע לצפון השומרון, כלומר להרים ג'נין ואולי גם שכם, אבל אנחנו רואים שהטרור מתפשט גם לאזורים נוספים ביהודה ושומרון. אנחנו נמצאים כאן סמוך ליישוב אלי בבנימין, אנחנו לא נמצאים בצפון השומרון, אבל הטרור מגיע לכל מקום. ושוב נחזור על המספרים הבאמת בלתי נתפסים שדיווחנו עליהם כאן כבר בימים האחרונים. מבחינת מספר פיגועי הירי, אנחנו מדברים על 31 פיגועי ירי בשנת 2020, 61 פיגועי ירי בשנת 2021, 285 פיגועי ירי ביהודה ושומרון בשנת 2022, ובמחצית הראשונה של שנת 2023 אנחנו מדברים על למעלה מ-120 פיגועים. אלה מספרים באמת בלתי נתפסים, והמגמה הזו לא צפויה לרדת, היא צפויה רק להמשיך ולעלות. דפנה, אני שומע אותך, אני שומע אותך, אני מנסה להביא אותך. רגע, תן לי, תן לי, הם לא שומעים אותך, שנייה, שתיים, תפה להם. זהו, סיימת כתבה? אתה בבקשה לעבור, תודה. עכשיו אתם שומעים אותי? עכשיו אתם שומעים אותי? בבקשה, שומעים אותו. בוא תעמוד פה. שיט! לא, לא, מי שמקבל את זה, כאילו, אני עובד, אתה יודע, זה הפלר, כאילו, בא מהשם, מהאב. שומעים חברים? אתם שומעים אותי? אתם שומעים אותי? חברים, אתם שומעים אותי? אוקיי, הנה בעל המסעדה פה איתנו. בעל המסעדה פה איתנו. פה איתנו. יאללה, אז נקסט אלינו. מה שלך של איתי? חיימא? נעקוב. עכשיו דקה אחת שזה...
בואו אלינו, בואו אלינו, בואו אלינו, בואו אלינו, בואו אלינו. جماعه السوق يا حد اعطوني مين اقفل عليها اعطوني مين معايا معايا دكتور بقى جديد כן, זה קורה במסעדה שלו, איתה יעקב ופה לידינו, הוא לא היה במהלך הוא עצמו, אבל הוא מטבע דברים מקבל מה אתם רואים? ראית מה קורה בתוך המסעדה? כרגע החומסייה סגורה, אנחנו בסיוע של החקירה, אני לא יכול לדבר על מה שיש בפנים, אני יכול למסור שאנחנו מטפלים אנחנו עובדים, אנחנו איתם בקשר רציף, אנשי מקצוע, אנשי טיפול, לדאגה של כל אחד ואחד מהם. אילן שומע. המקום זה מקום שוקק חיים, מקום בריא, כל השנה, כיפי, בילוי, ויש פה פושעים ברברים שרוצים לגדוע חיים, רוצים לפגוע בכל נורמליזציה שיש. אנחנו לא ניתן לדבר הזה לקרות, ההתיישבות חזקה, אנחנו נוסיף פה בניין, נוסיף פה חיים, המקום הזה יהיה מקום ענק, שוקק חיים, זה יום מאוד כואב, כואב לי באופן אישי, כואב לנו בתור בעלי עסקים פה, כואב לי בתור עם ישראל, מתפללים שכל הפצועים להחלמתם. הוא רואה באמת את המשלה שלך, המקום באמת מי אדם כמי היום לתאר באמת מה עובר את זה עם החושים האלה של סיפורי סליחה בכל חוזה, ארבעה עבודים אני הייתי, כאמור לא הייתי פה בזמן האירוע מה עובר על כרגע שאתה מבין את כל הסיטואציה של כל תפתוח המסעדה שלך? כרגע קודם כל אני מתפלל להחלמת הפצועים דואג לכל האנשים שהיו פה בזמן האירוע אנחנו רוצים שכולם ירגישו טוב ולצאת מהסיפור הזה מחוזקים. תודה רבה, תודה רבה. חזרה אליך. היי, תודה. תודה רבה. תשע, אני אהיה לו איזה מרוב. נוח, ביי. ביי. Can I see myself? No, I'm not going to ask you. Do you want to see me? No, I'm not לא מצאתי פליקן אחד. איך?
עכשיו כאילו צריך להתראיין? ירדן, ירדן, אני צריך להגיד קריינות. רגע, עכשיו אני זר, איבן נשאר איתה? אחר כך נדבר. רגע להביא מהאוטו דברים.
שיתקדמו. בוא ניקח אחורה טיפה. לא, לא. עוד, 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 סע, אין מאחור, סע. זהו, מספיק. שימשון. שימשון. תביא, תביא. ארבעה נוספים נפצעו, אחד במצב קשה, שניים במצב בינוני, ועוד פצוע רביעי במצב קל. אנחנו ננסה ברשותך לשחזר את הפיגוע הבאמת מחריד שהיה כאן. שני מחבלים תושבי הכפר אוריף באזור שכם מגיעים לכאן לתחנת הדלק ברכב שחור.
הם חמושים ברובים מסוג M16 תקניים, ואז פשוט פותחים בירי לעבר החומוסייה, חומוס אליהו, שנמצא כאן בתחנת הדלק ממש מאחוריי. כן, את הבחור של המסעדה עוד כמה נקות. לעבר החומוסייה נרצחים 3 ישראלים, ואז המחבלים בעצם ממשיכים ויורים בנהגים בתחנת הדלק, שם הם רוצחים ישראלי נוסף. אחד המחבלים חוסל בזירה על ידי אזרח חמוש, הנשק שלו נמצא לצידו, ראינו את התמונות של המחבל שחוב כאן בזירה. המחבל השני נמלט, הוא נמלט ברכב מונע, ברכב בעצם גנב רכב מתוך תחנת הדלק, נמלט לכיוון שכם, ואז בעצם עלה על מונית והמשיך לכיוון טובאס, יותר לכיוון בקעת הירדן. שם לוחמים גם של ימ"מ, גם צה"ל, גם שב"כ בעצם סגרו עליו וחיסלו אותו. כאמור, בהתחלה אותו מחבל שני נמלט ברכב גנוב, רכב מונע מתוך תחנת הדלק, ואז נטש אותו והמשיך במונית לכיוון טובאס, שם הוא חוסל. אנחנו מבינים שאין מחבל שלישי, כלומר שני המחבלים שביצעו את הפיגוע הקשה הזה חוסלו בידי כוחות הביטחון. שוב, אנחנו מדברים על עלייה חדה מאוד בפיגועי הירי ביהודה ושומרון, למעלה מ-120 פיגועים רק במחצית הראשונה של שנת 2023. כן, כן, שמותיהם של השניים עדיין לא הובאו לפניכם, אני מניח שהובאו כעת למשפחות. ארבעה נרצחים, שלושה מהם ממוצר גבוהות ימין, ועוד נרצח נוסף מאחד המועצות האזוריות כאן בסביבה, גם זה עדיין לא הותר לפרסום. לפני זמן קצר קרן הודיעו כאן שהתושבים האלה כבר יכולים לצאת מהבתים אחרי שהם היו כמעט קצת יותר משעתיים בתוך הבתים, בזמן שהכוחות הביטחון ככה היו ברשות אחרי המחבל, אבל ברגע שהוא נתפס, ברגע שהוא נורא ונהרג, אז ככה היה אפשר להוציא את התושבים מהבתים. אני רוצה לתאר לך טיפה את מה שקורה פה בזירה, איך זה היה. יש פה מצידי את תחנת הדלק ומאחוריי את חומוס אליהו. ככה שני המחבלים מגיעים, אחד מהם יורד תחנת הדלק ויורה בישראלי אחד, הורג אותו כאן בתחנה. שניים נוספים שיושבים מחוץ לחומוס ואוכלים, ככה אני מבין, נורים שם על ידי המחבל השני, שלאחר מכן נכנס פנימה ויורה בישראלי נוסף. בסך הכל ארבעה נרצחים וארבעה פצועים. גם כן, השר לביטחון לאומי בן גביר רק לפני כן נרצח, קרא לו שם כמובן שר ביטחון למבצע נרחב גם באזור, וגם לחזור לסוכנים הממוקדים. בהחלט פיגוע קשה מאוד, התושבים גם מתארים תמונות מאוד מאוד קשות של אותו מתחנת הדלק וגם מזמן של יאו. אני אעשה את זה, אבל אני יכול לדבר עליה. רק תיזהר כאילו, לעמוד בקו שלה, בקו שלה. אה, אוקיי. ככה זה גאו אותו? לגבי הרוגים, שמעת מה אמרת עכשיו? אז אני אומר, מה שאני מבין, יש הרוג אחד. מה אתה אומר? שנייה, לא שמעתי. כן, דקה, אני אומר לו. אושריאל, אתה יכול להביא את הבחור של המסעדה? כן. אני מביא לכם אותו. שניים נוספים. שניים נוספים יושבים בחוץ, מחוץ לחומוס אליהו. המחבל השני יורה בהם, נכנס פנימה ויורה והורג עוד אחד. כלומר, שלושה בחומוס ואחד תחנת דלק. לגבי הפצועים, תן לעשות חקיקה, אני חוזר רק. מתחילים? יעקב.
רואים אותה עכשיו? אתה היית בזירה? כן. אני הבעלים שלה. כן. מה הבעלים של המקום? שלום. מה הבעלים של המקום? היית בזירה בכל האירוע? לא, לא, באתי, הייתי במרכז, טסתי. חנן. טוב, אם זה לא עכשיו, אנחנו נלך לאחרים. תגיד להם שאני לא נכנס לתיאור של מה היה, לא לשאול על זה. מול מי ישראל? כן, כן. תיאור הצדף שלו. שומע? איתי יעקב אמר שהוא לא רוצה, כי הוא לא ייכנס לכם לפרטים של איך זה נראה. וואי, רואי, זה קשה, לא רק בגלל שמתנו מותנים לפנינו, ממש כך, אלא הוא קשה בגלל הנסיבות. אתמול היה קרב, קרב בג'נין. היום רכב עם חמושים, עם נשק, עם 16 יוצא ועובר, יוצא משכם, כמו שאנחנו לא יודעים מה יש בשכם. יוצא חופשי חופשי משכם, ועובר פה בכביש הזה, הכביש, אני רוצה שהצופים יבינו, הכביש שאני עכשיו עומדת מטר ממנו, זה הכביש היחיד, הבלעדי, לעשרות אלפי אזרחים שחיים בשטח הזה, מאות אלפי אזרחים, יישובים שלמים, זה הכביש היחיד שלהם הביתה. איך יכול להיות שרכב? קודם כל שם לא יצאו משכם? לא יצאו. תקשיב, אם אתה תקשיב, תקשיבו הצופים בבית. אם פלסטיני, אם פלסטיני משכם, הוא רוצה לעבוד בישראל, הוא צריך תעודת יושר של השבק, בלי זה לא תדרוך כף רגלו בישראל הקטנה. אבל אם הוא רוצה לשרוע בכביש הזה, שעליו נוסעים ברגע זה שאנחנו מדברים, נוסעים מאות אלפי אזרחים ישראלים שזה הבית שלהם, שמדינת ישראל שלחה אותם לגור כאן ואין להם כביש אחר, לא יכול להיות שאותו פלסטיני שלא יכול להיכנס לא לתל אביב, לא לרעננה, לא לירושלים, יכול לעבור פה חופשי חופשי בכביש עם M16. זה לא יכול להיות. איך אמורים פה למעלה, אני קודם כל את הדבר הזה לתת בממשלה פעם אחר פעם אחר פעם אחר פעם, ואני מעלה את זה שוב. אני שואלת איך אמורים תושבים ישראלים שגדלו פה, נולדו פה, חיים פה, איך הם אמורים להתנייע פה אם הם יודעים שבסמוך אליהם, בפניהם, אחוריהם, מצדדיהם ובתחנת הדלק שבאל יושבים על הגב חומוס יכולים להגיע מחבלים עם נשק. זה לא מצב סביר, זה לא מצב אפשרי, וזה לא מצב שצריך לאפשר לו לקרות. זה לא מוסרי, זה לא אחראי, זה לא ציוני, זה לא ביטחוני, וזה לא יכול לקרות. יש עכשיו בנייה של עוד 500. כן. לא מקובל עליי שמי שחי ביהודה ושומרון צריך להיות בג'ונגל. אני מספיק סקנה כדי לדעת שצבא ההגנה לישראל יודע לעשות מבצעים כשהוא רוצה, ויודע לאסוף נשק כשהוא רוצה, ויודע לחסל קיני טרור כשהוא רוצה, ויודע לא להיכנס לג'נין בפינצטה, אלא... אז... שלום, שלום לכל... שלום קרן, שלום כל הצופים.
אנחנו יום... אני מציע, לא, לא. אנחנו יום מאוד קשה, לנו באופן אישי, כבעל עסק, כאזרח של ההתיישבות, כאזרח במדינת ישראל, יום קשה וכואב מאוד. אני אישית לא הייתי פה בזמן האירוע, אבל אני חושב חופשי חופשי על הכבישים שלנו. זה לא הגיוני, זה לא מוסרי, זה לא אחראי, זה לא ציוני, זה לא ביטחוני, זה בלתי נסבל. זה הכל. ואם יודעים שיש בתוך ג'נין ובתוך שכם טרור בעצימות כזאת, כפי שראינו כולנו אתמול, היה כמה מפרדים שהגיעו, אני לא רוצה להיכנס יותר מדי פרטים, כי אני... צריך לנהל מבצע שיחסל את פני הטרור האלה, וצה"ל יודע לעשות את זה, ואנחנו נדאוג שזה משהו. המסעדה וגם בתחנת הדלק. אנחנו עם העובדים, מטפלים בהם, אנשי מקצוע, בקשר איתם. מה שחשוב, חשוב לי לדבר הזה לומר, אנחנו פה מוסיפים חיים, מוסיפים, בונים את ההתיישבות, מוסיפים חיים לעם ישראל. המקום שוקק, אנחנו רוצים נורמליזציה, רוצים איכות חיים טובה, ויש פושעים ברברים שמנסים לגדוע את החיים האלה, ובפועל אני, באופן חד משמעי, אנחנו לא נשבר, לא נוריד את הראש, אנחנו נוסיף ונבנה, ואיפה שגדלו לנו חיים, אנחנו נוסיף חיים. יחד עם זאת, אני רוצה למסור, אנחנו בחשיבה, אנחנו נעשה את השיקולים הכי טובים להתיישבות, הכי טובים לעם ישראל. אנחנו בחשיבה על הדבר הזה, כרגע אדם שוטף, ליבנו כואב. אני מאחל החלמה ומתפלל להחלמה מהירה ושלמה לכל החולים והפצועים, גם בגוף וגם בנפש. השר בצלאל סמוטריץ' דרש כבר אתמול, מי הפיגוע הזה? רק לאור מה שהיה בג'נין, הוא דרש דיון קבינט דחוף. ולכן אני העליתי את זה כבר כמה בממשלה, ואנחנו נדרוש בתוקף שתקיים כאן דיון. צריכים לפתוח את הנושא הזה. זה לא יכול להימשך כבשתחד. נכון, מי שאשם בזה בבסיס זה מי שהביא לפה את הרשות הפלסטינית, מי שהביא לפה מחבלים חמושים, מי שנתן להם את שכם ואת ג'נין, הוא אשם בזה בבסיס. ומי שאשם שהטרור התפתח בצורה כזאת איומה בשנה הקודמת, ומי שהיה פה שר ביטחון בשנה הקודמת, אבל זה לא משנה, כל זה לא משנה. עכשיו המשמרת שלנו, ואנחנו צריכים לדאוג שאנשים יוכלו לחיות כאן בבטחה, ואנחנו נדאג לזה. אני מעריכה שראש הממשלה גם הוא לא יכול להישאר אדיש למה שקורה. לא יכול להיות יום אחרי מבצע בג'נין שהכביש הזה שלפנינו נוסעת בו מכונית ומחבלים עם שניהם 16, אולי 3, לא יודעת כמה, לא יכול להיות, לא יכול להיות שיצא משכם חופשי חופשי. זה לא ייתכן, זה בלתי סביר. בשבוע, שבועיים, מפגינים תושבי צפון השומרון במחסומים ליד חרמש וליד מגבוד אותן, בצדק הם מפגינים, בצדק. וראש הממשלה יודע שהם מפגינים בצדק, וראש הממשלה יודע שכשיורים על החיילים שלנו בג'נין מהגגות, אז אנחנו לא אמורים לעזוב את ג'נין בצורה כזאת. כל מי שירה עליהם מהגגות צריך להיות מחוסל. ראש הממשלה יודע את זה היטב, ואנחנו גם נדאג להתאים את זה שוב ושוב. אילן, אילן. סלן, סלן. חלל, אבל נעשה את זה קצת יותר קצר. קצר כזה. לא, לא כזה נעשתי כמו שאנשים לשם. אני רוצה לשמוע שתחלו את הטרור. מה זה? פשוט ברור. כן, בבקשה. הוא מתראיין. תגיד לי קצת את התחושות שלהם. תגיד לי להתחבר. הוא מפתח. הוא מפתח. הוא שידור חי פשוט. רואים רק אותך. אני יודעת מי עושה על כביש הזה. אני יודעת שיש מוטוסי תושבים באזור הזה שאין להם דרך אחרת להגיע מהם. זה הכביש שלהם. יש רק שנבין, יש מידה שעוד עוד הרבה כבישים שהתושבים שישובים הישראלים כאן לא יסתו עליהם לעולם, הם סגורים בפניהם.
הרבה מאוד כבישים סגורים לפניהם. זה הכביש שלהם הביתה. זה כביש. לא יכול להיות שלכביש הזה נוסעת מכונית עם מחבלים, כלי נשק, M16. זה לא ייתכן. יום אחרי ג'נין, יום אחרי שאנחנו כולנו ראינו, כל עם ישראל ראה מה קורה בג'נין, וכולנו יודעים מה קורה בשכם. איך לצאת מכונית כזאת? שכם הכי יוצאת. מה הדרישה שאת מבקשת? הרי את הדרישות עליהן מבצע שמענו שוב ושוב. לסגור את שכם. אני לא רוצה לשמוע שסוגרים את החומה שמפרידה בין יהודה ושומרון לישראל הקטנה. כאילו שהדם של האנשים שחיים בישראל הקטנה אדום יותר מהדם של האנשים שחיים ברחוב. לא סביר. את יודעת, יש לא מעט טענות בהתיישבות שהממשלה מחכה לפיגוע כזה כדי לפתור, אני יודע פיגוע. אני איתכם, אני איתכם, כן. לא רוצים פיגוע, פיגוע זה היום ונורא, היום ונורא. זה מזעזע לחשוב על אנשים שיושבו בחומוס, לנגב חומוס ונצחים בצורה כזו. זה היום ונורא. ואף אחד לא מחכה לדברים האלה. כולם יודעים וכולם מבינים. כולנו ראינו אתמול את המראות בג'נין. כולנו ראינו את המראות. לא היינו צריכים שום קריאת השכמה היום. מה שראינו בג'נין אתמול מספיק. אנחנו מתאבים בפני טרור שגואה, גואה, ויצא לגמרי משליטה. ונכון שלא אנחנו עושים בזה, לא אנחנו עושים את אוסקו, לא אנחנו עושים את המחבלים, לא אנחנו עושים להם נשק, אפילו לא אנחנו בממשלה הקודמת, שבהתנהלות חסרת אחריות אפשרו לטרור לברוח בתוך שכם וג'נין, ומחזיק בצה"ל משם, זה לא אנחנו עושים. התנתקתי משידור. אבל זה לא משנה. עכשיו המשמרת שלנו, ואנחנו צריכים לדאוג שלא יהיו פיגועים כאלה, ואנחנו צריכים לדאוג שכיני הטרור יטופלו ביד קשה לא בפינצטה, לייבש את הפיצה, לא להרוג את היתושים אחד אחד. ואנחנו צריכים לדאוג שמחבלים חמושים לא יסתובבו בכביש הזה. אנחנו רואים חברי כנסת ממפלגות שונות מחזירים עם עצמאות בגלל כל מיני מצבים פוליטיים כאלה וכן. אולי הגיע הזמן שעשינו את הדפיטציה. כן, אני שומע, כן, אני שומע. אני שומע. אני חושב שאנחנו לא צריכים את זה. כן, הוא פה לידי בתאגיד, כן. להסביר יותר. כן. אני חושבת שגם ראש הממשלה מבין מצוין את המצב. אין בעיה, אין בעיה. יורי! את מבינה כרגע תושב שאומר שהוא מפחד למצוא פה? יכול להביא את ישראל? את לא, את ישראל. אני יודעת מה קורה. איבן, באים אלינו. אני עובדת את הכבישים בוקר. לא, לא עכשיו. אני חושבת שכל התושבים שממשיכים לחיות כאן, ממשיכים לחיות כאן בגבורה, ואני רוצה להגיד להם, הגבורה שלכם, הממשלה לא אדישה לגבורה שלכם. היא משתלמת. ואנחנו בעזרת השם גם נחזיר לביטחון, וגם נבנה פה ונבנה פה בענה. ובסוף המלחמה היא על עד הכיבות. קודם כל נגיד שתושבי אלי בצער מאוד גדול, יש חוקים בקרב היישוב שלהם, בואו נפרסם שמות, אבל לאט לאט הודיעו למשפחות, מבינים שהולכים פה עכשיו לקראת שבוע, שבועיים, תקופה לא פשוטה. אגב, לפני 20 שנה בדיוק היה פיגוע בתושב אלי נרצח, היום 20 שנה אחרי, שוב חברים מהיישוב נרצחו כאן בפיגוע הזה, ועוד שניים נוספים. לאט לאט הכוחות שכאן מאחורינו מתפזרים, וצריך לראות יותר תמונות. אני חושב תקופה להראות מה שאפשר במסגרת המראות אנחנו מבינים גם לאחר הרבה מאוד שעות של הרבה מאוד אינפורמציה שהמחבלים נמצאים שניים לתוך המסעדה, לתוך חומוס, אליהו, פותחים באש, להרוג שלושה מבנים השורדים, ולאחר מכן יודעים, הם בעצם רוצים, עוזבים את המקום ומצליחים להרוג עוד תושב אחד. כאשר בשלב מסוים עם תושב אחד האזורים מצליח להרוג את המחבל עצמו, ואז למעשה נפתח כאן מעין מרוץ כנגד הזמן, כאשר מבינים שצריכים לנקות כמה שיותר מהר את המחבל עצמו, ולמעשה הוא בורח עד לטובס, אומרים כמו שצביקה אומר, בעצם כדי להגיע לטובס, צריך לנסוע מפה לכיוון תפוח, מתפוח לכיוון הבקעה, הרבה מאוד קילומטרים עד שבעצם צריכים להגיע לתוך האזור הזה, ורק שם, באזור הזה, צריכים לנטר אותו, כאשר לאחר מכן, כוחות הביטחון צריכים גם להרוג אותו. הנה, עכשיו אני נותר אותו. למעשה, שני המחבלים, שכאן הגיעו לשיטלו, אבל התוצאות... ברור, אני רוצה להביא גם את המנהל של הפנות. שוט, ארבעה עובדים בערך. טוב, ביי.
הייתי השידור, בסדר? אבל לא, אבל איפה הייתה להם שוב? נו, שנייה. שי, גן ציטני. גן ציטני. אתה מראיין אותו? אודי או אני? אודי, אודי, אתה רוצה ל... אתם שומעים אותי? אתם רוצים שאודי יראיין או שאני יראיין? זריז, דפנה, אודי או אני? אודי או אני? כך, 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 כך. שמעתי, דפנה לא יכול את הראש, שמעתי. break it down אני אשתו רגע לברייק ממש עכשיו להפסקה קצרה רגע שנייה, כמה זמן זה? שי מתי הרעיון? כמה? הלו, מתי הרעיון? בסדר, עוד 10 דקות, אני פה מול ישראל. אוקיי, נו, נהיה, אני מקליט עם איוון. עכשיו, תפוס רגע. תן לי שנייה אחת להתארגן על עצמי. יש? יאללה, כן. כך. יאללה, בוא נעשה. תעמוד יפה. תעמוד אמיר, אז אנחנו נמצאים ממש פה בזירת הפיגוע בתחנת הדלק סמוך ליישוב אלי, ואיתנו נמצאת השרה. תקש שנייה רגע, סב. לעמוד, לא לזור. מעניין. מי השיבה? כן. יא, שר, אני איתך. שר, אני איתך. שי, תצא מהשיבה.
אם הם באים אלינו. איוון. כן, אני איתך. לינוי, דפנה. 4.5 דקות, סבבה, ביי. אין בעיה, מעולה. לא, תקשיבו. כן, תקשיבו רגע. הבעיה היא שכל רגע לוקחים לי פתור, נהיה ל-IFP. זה בעיה. נכון, שאלה טובה. אנחנו נחזור אליך, אמיר, וכמובן ננסה להביא עוד קולות מכאן מהשטח. Это другое, да? Да. Так ты... А, да, это еще не так. Алло. А, мне стоит. כן, אני מביא את הבעלים של הדיון. אני חושב שלא, אבל הוא יכול לתת לנו את זה. מה זה? אוקיי, בסדר גמור. גנץ פה, אני יכול להביא את תורת הברצה. לא, הוא התראיין כבר, אבל אפשר לעשות את זה. אני חושב ש... לא, אלא, אצלם אני חושב שלא. בסדר. הם ביקשו, ביקשו את השם שלא להיות פה. אתם ביקשים לא להתראיין. אבל יש לך פסק, אם אני... Thank you.
אני פה. כן. כן, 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 כן. לנרצחים, כן, להרוגים, כן. זה לא חי עלינו. נכון, עוד שניים משמות הנרצחים לפסמים, אחד אלישע אנטמן בן 18, עכשיו היישוב אליה סמוך, ועוד אחד אראל מסעוד בן 21 מיד בנימין, שניהם ישבו כאן מסעוד וסליהו שכאן מאחורינו, כאשר צהריים, ארבע אחר הצהריים מגיע מחבל, רואים מטווח קצר משניהם בזמן שהם נמצאים, הזמן הכי ביחד שלהם, בתוך המסעדה, אוכלים, מרבה הצער, שניהם נרצחים כאן במקום. שני שמות נוספים טרם הותרו לפרסום, ברגע שיהיה אנחנו נפרסם את השמות הללו, אבל כאמור שניים כרגע, אחד עכשיו אלי ואחד יד בנימין, וכרגע באמת לפני זמן קצר המועצה התקנה את המשפחות שמרבה הצער עכשיו יצורו את המנהיגת הבעיה. לא, לא, עכשיו אני על השמות. כן, שומע, כן. למה? טוב. ישראל. יורי מחובר איתו, יורי מחובר איתו, למה אתם לא מדברים איתו? יורי מחובר איתו. אל תברא. Thank you.
מה זה? אתה שומע? רק שניים. אל תברח לי. אני יכול לרגע דרך שידור שנייה אחר, עושה טלפונים, חמש דקות. כן, כן, זמן קצר, הולכו לתוכים שמותיהם של שניים מהמשחקים. הראל מסעוד. הוא מחובר ליורי, לא אליי. אחד, תושב ביישוב יד בנימין. ואלישע אנטמן, בן 18, תושב היישוב אלי. אלו שני שמות הנרצחים שהותרו רק פה חיסול. אלישע אנטמן, זכרו לברכה, תלמיד כ"ב בישיבת בני עקיבא ביישוב אלי. הלוויה, מועד הלווייתם של שני המרצחים הללו טרם פורסם, אבל הודעה כמובן נמסרה למשפחותיהם. שני הנרצחים הנוספים, אני מניח שעוד זמן קצר גם כן נוכל להתחיל לגביהם, אבל זו התמונה כאמור הנרצחים, הראל מסעוד בן 21, תושב יד בנימין, וכנישה אנטמן זכרו לברכה בן 18 בלבד, תושב ביישוב אלי.
give it to זמן, בואו נעשה, טוב, נו, אין ברירה. לא, אבל תשדר מן הסתם באותו זמן, אנחנו נעלה אחד על השני, אנחנו עוד... למה, איפה אתה Okay.
Yeah. It's just getting loaded right now. Yeah. You get it? We're just saving the battery on the live. Yeah. But they usually give me that. Yes, and will you also call Dean, please? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121, 122, 123, 124, 125, 126, 127, 128,